בוקר טוב לכולם, כאן אירן הרשמן, אנליסט ומייסד פורקס לייב. היום ה-30 לראשון, יום רביעי, אנחנו בניתוח צמדים חמים להמשך יום המסחר. אני רוצה להתחיל קודם כל עם האוסטרלי-קנדי, בואו נראה אותו, הוא ממש מתבשל לנו היטב, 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 היטב לקראת המהלך. נתחיל איתו בגרף היומי, הצמד, הרי דיברנו עליו גם אתמול, אחרי שהוא פרץ קו מגמה בשבועי, פרץ רמת התנגדות כתמיכה ביומי, ממש מתיישב על רמת התמיכה היומית ומאפשר לנו כאן לחפש תזמון לעסקת לונג. למעשה על פי זה אני מתכנן לבצע ולחפש תזמון עסקה עם הצמד. אני גם אמתח קו מגמה ביומי, עולה על המקטע עצמו, שיהיה לנו פה חיבור של הקו. זה די רחוק, נשאיר אותו בכל מקרה. נעבור לגרף שעתי. בגרף שעתי אפשר לראות שהצמד ממש נבלם פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית הוא חוזר לרמה. עכשיו כבר נוצרנו כאן בלימה, יש לנו פה רמת תמיכה מאוד מאוד ברורה. התוכנית היא כזאת שבמידה והצמד באמת ייצרנו פה פריצת שווא שבאמת תניע את כל המהלך, פריצת שווא השפלים הקודמים ויסגור מעל, תהיה לנו פה עסקה יפהפיה למהלך עליות בצמד אוסטרלי-קנדי. זו התוכנית, פריצת שווא לשפלים הקודמים ומהלך ללונג. אז נמשיך לעקוב אחריו, כמו שעקבנו אחריו אתמול. אגב, הוא יורד יפה, הוא לא יורד באומנטום חזק, הוא יורד יחסית באנמיות, הוא מאפשר לנו כאן באמת אפשרות ותזמון לעסקת לונג. נמתין לבדיקת הרמות ואז נפעל. הצמד הבא שגם כן חם אצלי מאוד זה אוסטרלי פרנק, גם עליו דיברתי אתמול. האוסטרלי פרנק בגרף היומי מתקרב מאוד לרמת תמיכה במגמה העולה היומית. אפשר לראות לפי כבר הנרות היומיים שיש פה איזה ממש בלימה מאוד מאוד ארוכה לפי נרות הדוג'י. כבר אפשר לחשוב על המשך הלונג, אנחנו רק צריכים לראות את התזמון המתאים. גרף שעתי, הטרנד כבר טרנד מגמגם, יש לנו פה ממש דשדוש מאוד ברור, התנגדות, צמיחה, דשדוש מאוד ברור. ראינו שמאתמול הוא עולה כבר בעייפות, כרגע הוא עולה בעייפות, זה פחות טוב, אבל בואו נראה מה בעצם התוכנית. אני מקווה מאוד שהוא יתחיל, שהירידה הבאה תהיה מאוד עייפה יחסית. הרמה היומית היא כאן, אם אנחנו נחזור אל הרמה, וחשוב מאוד שנחזור אליה בכבדות. זאת אומרת, יש פה סיכוי, בגלל שהוא עולה עכשיו בכבדות, יש סיכוי מאוד שטוב שהוא יחזור עוד פעם. כדאי שהוא לא יחזור בעוצמה, כדי שלא באמת ימשיך מטה. אם הוא יחזור יחסית גם כן בנרות אנמיים, וייתן לנו פה פריצת שווא, אז תהיה לנו פה עסקה טובה ללונג. פריצת שווא כמובן לשפלים הקודמים, לשפל הקודם. זה בעצם הרעיון. זה לגבי האוסטרלי מול הפרנק. זה התוכנית. צמד נוסף למעקב, קנדי מול הפרנק השוויצרי. הצמד בגרף היומי הגיע לרמת תמיכה משמעותית, נבלם עליה גם כן. נבלם עליה. ורואים את הנרות מסוג פטיש, את הניסיונות. באמת יש פה בלימה מאוד ברורה, רק השאלה איך תזמין את הבלימה הזאת. אז יש לנו פה בלימה ברורה, פעם אחת, פעם שנייה, על גבי הרמה. אנחנו רואים שהוא עדיין לא מצליח להתניע את המהלך. זאת אומרת, אולי יש סיכוי שהיום אם הוא יחזור עוד פעם לרמה וייצור פה פריצת שווא לכל הנרות הקודמים, אז תהיה לנו פה עסקה יפה ללונג, ונוכל ללכת איתו למעלה. זו ההכנה. זה קנדי מול הפרנק השוויצרי. אז זו הכנה נוספת. ואחרון, שהוא גם כן מעניין, זה הניו זילנדי דולר מול הקנדי. הצמד בגרף היומי במגמת עלייה מאוד ברורה. רמת התנגדות כתמיכה ב-0.8354. הצמד בחן אותה כבר פעם ראשונה, ועכשיו חוזר לבחון אותה פעם שנייה. יכול להיות מאוד.
בגרף היומי השעתי אפשר לראות פעם אחת הוא בחן, עלה, כעת הוא חוזר שוב, דבר, שוב, שוב פעם. מה שיפה פה זה קודם כל הטרנד הוא כבר טרנד מגמגם, זאת אומרת הרמת צמיחה לא מחליפה תפקיד כהתנגדות, זה אנחנו רואים. ובמקביל, בנוסף לכך, אם הירידה הזאת, ניקח אותה כהשוואה ירידה אל מול ירידה, אז רואים שכבר המוכרים פה באים בכבדות, כבר נחלשו במהלך. זאת אומרת, יש לנו פה באמת הכנה טובה ללונג. איפה אני אוכל לחפש אותו ללונג? זאת על הרמת תמיכה, אני יכול לחפש אותו לרמת תמיכה ללונג. חזרה לרמה, פריצת שווא כאן, שכשהוא בודק את הרמה, ואז יש לי פה עסקה אמינה להמשך העליות ביומי. זו התוכנית. אז נשים מעקב גם אחרי הצמד הזה, ונראה מה ייתן לנו באמת מהלך. כרגע כולם מתבשלים, ומתבשלים יפה. הזמן עושה את שלו, והם עדיין מתבשלים. אז אני באמת מקווה שאחד מהצמדים האלה ייתן לנו עסקה, יספק לנו את הבלימה הדרושה, ושנוכל לתזמן את העסקה. אז אנחנו נמתין בסבלנות ונראה. לגבי הודעות חשובות, אז יש לנו הרבה הרבה הודעות משמעותיות, ככה שמקווה גם שהם יתרמו לתנודתיות שתתאים ליצירת פריצות השווא. קודם כל היום ב-3:15 הודעת מדד התעסוקה של IDP על הדולר, 3:30 תמ"ג תוצר המקומי גולמי על הדולר, גם כן משמעותי מאוד היום, וב9:15 על הדולר הכרזה בנושא ריבית, וב10:00 הכרזה בנושא ריבית בניו זילנד. אז יש היום באמת הרבה הרבה הודעות משמעותיות מאוד, אנחנו נעקוב. וזהו, כנסו לאתר forexlive.co.il לפורום המסחר הייחודי, תיהנו מהליווי הצמוד, משיתוף העסקאות בין גולשי האתר. זהו, זה שיהיה לכם המשך המסחר מצוין ויום טוב, להתראות.